אז מאמץ אנשים כאן סמוק פלייז, היום אנחנו בסרטון חדש של סקי וורז. אז אם כן, אני מצלם בתוכנה אקשן כמו שאייבר הביא לי. אז כן, אני דווקא ממש אוהבת, עשיתי איתה כמה טסטים. אז יפ, אז אם כן, יש לי כמה טפקים לדבר עליהם. נו, ברח לי הכל. אז כן. אז אם כן, מצטער שלא העליתי סרטונים. זה בגלל שנייה. אוקיי, אני הרב. זה בגלל איך קוראים לזה? לא כל כך יכולתי מסיבות אישיות שאני לא כל כך רוצה לפרט אותם. אז וגם כאילו עם הסרטון של קרדון שהעליתי, זה יראה לפעול, גם עם הסרטון שהעליתי עם קרדון, מצטער שזה היה בלי סאונד. שנייה, אני אוכל את הגפל. אוקיי, מה היה כאן? אני מפחד ליפול. אז כן, מצטער שהיה בלי סאונד, כי כפי שראיתם שהעליתי את הסרטון מיינקראפט PvP של האטים רנבו שאני עשיתי איתו. אז כן, שעשיתי את הגיימפליי שלי, אז פשוט הנחתי כאילו עשיתי שלא ישמעו אותי, אז פשוט כאילו שכחתי זה. נחזור את זה. אז כן, מצטער אם זה יפריע לכם. אז אם כן, 1, 2, אתם מצליחים? בטח לא מצליחים. וואו. הולי. לא, אתה לא הולך לעשות את זה, מי פרנד. אז אם כן, שכחתי תמיד מה אני רוצה להגיד. טיפול. איזה טופיק יפה. אז אם כן, גם מישהו שאל אותי בתגובות אם אני יכול להכין לו לחבר שלו לא, תמונת פרופיל ובאנר, אז כמובן שאני יכול. תרשום את השם של הסקרין שלך. וקרוב גם יצא סקייפ של הערוץ, בינתיים הוא סקייפ פרטי. אז כן, תוכלו להוסיף אותי ולדבר איתי מתי שאתם רוצים. כן. מי שלא יודע, אני בא מאוד שכחתי איך קוראים לו, יהיה בדסקריפשן. לול. אתה לא טיפו עלק, תבוא. יש לי כאן עצבן. שמתי את זה? לא. אני לא יודע אם כאילו לרדת למטה, כי אז אני יודע וואטה, איפה הוא? בוא נראה לפי אוקיי, אני שומע שהוא כאן. אני שומע את זה. מלא. אלף שלי על 200. אלף שלי בתחתונים. הנה הוא. היי דוד. How are you today? נגיע לך לאט וזהירות. זה מעצבן לו. איפה? הנה אתה.
ביי ביי. לא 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 לא. כן, ג'י ג'י. וואי. אז כן. לא, המסכן שלי. כן. מקווה שנהניתם מהפרק הזה, סמנו בלייק אם אהבתם את הפרק. אם אתם רוצים להיות בצבע סמוק פלייז, נרגע להגיד סמוק ארט, אז כן, תעשו סאב ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי.